אני רוצה להגיד תודה לליאור לוסטיק וכל הצוות המדהים שלו, שבשורה התחתונה הביאו לנו את ההלוואות הכי טובות, עם האינטרסט רייט, עם הריבית הכי טובה, עם התנאים הכי טובים, וזה בשורה התחתונה. אנחנו, אני ואחי, משקיעים בארצות הברית כבר הרבה הרבה שנים, והיו לנו הרבה מלווים שתוך כדי השנים כמובן הכרנו אותם והכל, ואיכשהו הגענו לפני כמה חודשים לליאור, אמרנו בוא ניתן לו צ'אנס, ואני חייב להגיד לכם שבדקנו עם עוד הרבה ברוקרים אחרים, ועוד פעם בשורה התחתונה, ההלוואה שלו הייתה הכי טובה, וככה סיימנו איתו מספר בתים ולקחנו, עשינו ריפייננס, ואני אומר לכם שעוד כמה חודשים בעזרת השם, אנחנו נמשיך איתו, כי בשורה התחתונה הוא הביא את התנאים הכי טובים ואת ההלוואה הכי טובה. אז ליאור, באמת תודה רבה לך ולכל הצוות המדהים שלך, ונתראה בהמשך עוד כמה חודשים.